Hazır hazır hazır. Hazırım ben. Lev lev derlin abla. İmtiyam. İmtiyam. Bu an kafes mi? Bu an makin mi kaybiz? Atıl atıl. Aber nani fasiş? אבל אני צריך פטיש. באתי לעזרתך, ו... באתי להרוג אותו. איך קבל את זה? אחד לא. מת. תפתח אותם בניות, תפתח לו הכל. וואי, אני פול בניות! טוב, טוב, גם אני עוד שנייה. יואו, יואו, אני פול, אני פול רגע. נספיק, נספיק. תעלה, תעלה. אני מפנה, אני מפנה בכוונה. תגיד לי שמפעילים אותם, סבבה? לא! סרטיסט. לא בערך נפלתי לבד. תמשיך לבנות, אל תעצור בחיים. או שעדיף פשוט שאני לא אהיה עם אופנוע ואז אני... בלי אופנוע אני מת, אין לי עלי חיים, אני מת. הנה, אני בול בזמן. אני יכול לראות איפה הזון הבא. טוב, סבבה, אני בזון. חכה לי, חכה לי, פתח לי פה, פתח לי פה. זה, זה. תביא את הבליות שלך. כך. יש לי בלון. לא צריך, לא צריך. לא צריך את האופנוע. חכה, אני מפיל אותו. הנה, כאן הזון אופק, תראה, איפה שאנחנו בדיוק הזון, רוצה לראות? בעוד 3 שניות אתה תראה איפה הזון. 3, 2. איזה גאון אני באמת. אז הזון הבא איפה שאנחנו, הזון הבא. אחי, נזכר סקייבי, צלם, צלם שאנחנו עושים, צלם. אני צלם ליוטיוב. אה, זה מקלט כבר! אחי. יו. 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 אחי. זה היה קרה. לא. לא טוב. אני רואה שם אנשים. לא, לא. הנה, הנה, בן אדם. אה, זה וואו. לא, מה אתה עושה? יפילו אותנו, טיסט. אחי, בני. לא. תתקדם. אני פה שלא יהרסו, תתקדם. לא. היית מת. טוב, אני בא אליך. טוב, אנחנו על הזון, תבנה שם, תבנה שם. לא, הזון פה, בוא תראה, הזון שם, בוא תראה. הזון פה. הזון הבא יהיה כאן. אוקיי. כאן הזון. קח קצת בניות, קח. לא, לא צריך, יש לי מספיק. אני פול, אני פול, אני פול. אל תראה. צריך לראות, די, די. אל תראה. אני נודר לך. יו! What the fuck? אחי, אנחנו נראה לי על כל המפה. וואי, אנחנו רואים פה את כל המפה. רואים פה את כל המפה. יואו, שמה.
יורח, אני פושקה, מה איך זה תריאור? לא, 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 ליה, ליה, ליה! ליה! לא! אני נשארתי בחיים! ליה! איזה ילד חרה. אתה נפלת, לא, לרדת אליך, לא! לרדת אליך? לא, לא, צ'ר. אני מת, אני מת. טוב, אני אוהב. אין לי נשק. אחי, אופק. בוא, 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 אני אצלך פה נשק. כך פעם. In the party, in the lobby, you are. It's in the lobby, it's in the lobby. It's not in the lobby. No, not in the lobby. No, I mean, I'm going to leave. Eh, I got the record of Wolverine. Run. No, I'm going to leave. Nice, אני אשים לך אותו עכשיו, חכה. הנה, גם אני קיבלתי. נכון? לא, לא. חכה, אני מחפש אותו. הנה, סתכל. הנה. לא יודע. יש לך אלטון זה? כן. תשים סימן. סימן דור. אופה, סימן. יאללה, אופה.